שלום. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים. דיבר איתי הרב שילה, לבוא לתת פה שיחה לפני היציאה לבין הזמנים. האמת שאני קצת מיהרתי להגיד לו שזה בסדר, אבל עכשיו אני כבר פה. יש לי קצת יראה, זה האמת. לדבר בפני בחורי ישיבות אמיתיים. אני אסביר תכף את היראה שלי, ואולי גם אחר כך מפני זה את הקושי לדבר על הנושא שעליו התבקשתי לדבר, אבל כנראה שאם התבקשתי, אז זה מה שנצרח וזה מה שנשתדל לעשות. זכורני כשהיינו לומדים בישיבת מרכז הרב, אז ראש הישיבה, זכר צדיק לברכה, בבבום שפירה, היה פותח הרבה מהשיחות שלו במשפטים לעולם לא פסקה ישיבה מישראל, הגמרא במסכת יומא. המושג ישיבה הוא מושג שיש לנו בפניו חרדת קודש. מעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו, אברהם יצחק ויעקב, אברהם אבינו היה זקן ויושב בישיבה. ישיבה לאורך שנים היא הלב של עם ישראל. לא לחינם חז"ל אומרים לנו תלמוד תורה כנגד כולם. התורה היא האנרגיה, היא הכוח, היא הרוח, היא מה שממלא את חדרי הלב שלנו כפרטים ושל האומה כאומה. וישיבה זה מין קור היתוך כזה. אני נוסע לכאן בדרך, יש כל מיני דברים כאלה שנקראים תחנות סלולריות, סולריות, סליחה. תחנות סולריות זה תחנות קטנות שקולטות לתוכם את כל האנרגיה ומשדרות אותם חזרה להאיר את כל בתי האב שנמצאים באזור שלהם. ישיבה זה תחנה סולארית, זה מקום, ודאי ישיבת הסדר, ישיבה גבוהה, אני מלמד בישיבה תיכונית, אבל מקום שבו אנשים, בעזרת השם, חזקה שזה המקום, משקיעים עצמם בתורה, יומם ולילה, לא ישבוטו, נמצאים שלושה סדרים, לומדים ברצינות, מקיפים מסכתות, לומדים ראשונים, לומדים לשנים רבות, צוללים לתוך עולמה של תורה, ותכף נדבר על שני המובנים שלהם. גם המובן הלימודי, שהוא מובן שזוקק מהאדם הרבה כוחות נפש, והוא לא תמיד פשוט, והאדם מתרומם בו הרבה פעמים ביגיעה גדולה ועמל גדול, שהיא מילה נרדפת לשהות בישיבה וללימוד תורה. ישיבה זה לעמוד בהיכל של ישיבה ולדבר בפני בחורי ישיבה אמיתיים, זה מעמד גדול. זה לא, לפחות ככה אנחנו התרגלנו, זה לא מילטה דפשיטה. וברוך השם, ישיבת שדרות, ישיבה ידועה בגודלה, ברצינות שלה. זה המושג ישיבה. מקום שבו אנשים מתמסרים לטובת עם ישראל באמת, לאורך שנים עמוקות וארוכות, ויום ולילה וקיץ וחורף, ממעטים, בעיקר במיעוט. מיעוט שינה, מיעוט אכילה, מיעוט הנאות, מיעוט של הרבה דברים, מיעוט חופשים, מתמסרים למשימה הגדולה שהם נמצאים בה. והמשימה הזאת, פחות בהבנה שלי,
עיני כל ישראל נשואות אליה. עיני כל ישראל ביודעים ובשלא יודעים, הן נשואות למקומות האלה של היכלי התורה, של הישיבות, של הגדלות בתורה. אז קצת יראתי מי לדבר. וכמעט בד בבד עם, עם היראה הזאת, אז אפפה אותי בושה על הנושא שעליו אנחנו צריכים לדבר. לפחות הוגדר לי, חסימה לסמארטפונים. מה לזה ולכל מה שדיברתי לפני שתי דקות? אם זאת ישיבה, אם זאת האחריות שלנו, אם שבגיל 18, בסוף כיתה י"ב, הכרענו שאנחנו הולכים לעבוד את השם ואת ישראל עמו, מתוך ציפייה גדולה במדינת ישראל ובארץ ישראל, להעמיד את הקודש, להעמיד את הקדושה, להעמיד את הטהרה ואת עירת שמיים, ואנחנו מדקדקים בהלכות שבת, בפרטים. נכנסתי לנוחיות פה, ראיתי המכשיר אסור לשימוש בשבת. טוב, נכון, יש הרבה מכשירים שהם אסורים לשימוש, לא רק בשבת. אנחנו צריכים להיות כאלה שהעיניים שלנו נשואות אל הגודל שלנו, נשואות אל, אל מה מצפים מאיתנו, אל מה אנחנו מצפים מעצמנו. לשם מה באנו לישיבה? הרי לא באנו לישיבה אנחנו נתת כמה שנים כדי להתחזק, גם להקים איזה בית תורני, שזה חשוב על הדרך, זה רווח גדול שאנחנו מקבלים במושג ישיבה. אבל המושג ישיבה זה מקום שבו אדם נכנס בדלת אחת, אדם אחד, נכנס דוד אחד, יוצא מהישיבה דוד אחר לגמרי. מהפך כולל בכל תפיסת העולם, המרחב שלו, איך הוא חושב, על מה הוא חושב, איך הוא דן על דברים, איך הוא מסתכל, איך הוא מתבונן, מה הקריטריונים שלו לדיון, מה המושגים שלו, האם המושגים המצויים ברחוב או בכלל הישיבה הפכה אותו, טבלה אותו במקום אחר לשנים רבות. וכשהוא יצא הוא התהפך אדם אחר, משהו לגמרי שונה. זה בעיניי המושג ישיבה, וזה מושג מאוד מחייב, מאוד מחייב. הוא מחייב קודם כל בסדר היום שלנו, שזה הדבר הקל בעיניי. הוא מחייב רצינות ואחריות ועמידה בסדרים של הישיבה, בסדרים קודם כל של השלושה סדרים ביום, ואחר כך בסדרים של מתי יוצאים ומתי לא יוצאים. והוא מחייב לא בגלל שיש איזה חובות חיצוניות שמשרד הביטחון רושם אותנו או לא רושם אותנו, הוא מחייב כי זה נקודת האחריות שלקחנו בחיים. אנחנו עכשיו עובדים עבודה מאוד רצינית, אנחנו לא יכולים להתרפות ממנה, לא בגלל שיש לנו חיוב חיצוני. לו יצויר היה עולה על דעתנו שעובד בקור האטומי בדימונה יגיד בא לי, לא בא לי, מסתדר לי, היום אני בא, היום אני חוזר, אני... לא, מה פתאום, הוא עובד עבודה רצינית, הוא יודע שיש ביטחון מדינת ישראל לכתפיים שלו. בחורי הישיבות, היכלי הישיבות יודעים שביטחון מדינת ישראל לכתפיים שלהם, בלימוד, ברצינות, בכניסה פנימה, בעוצמה שהם משדרים במה שהם עושים. זה המקום של ישיבה? מתוך כך היה לי מאוד קווץ', מוזר. אז מה פתאום מדבר על חסימה לסמארטפונים? כאילו, מה זה קשור? מה בין זה לזה? איך זה וזה יכול ללכת ביחד? והתבקשתי לדבר, ואני קצת אדבר, קצת מתוך היכרות עם העניין, קצת, לא יותר מדי, מעולם לא היה לי מכשיר כזה, קצת מהמגע עם העולם בחוץ. אני לא אספיק לדבר על כל שבע הנקודות שרשמתי פה, וזה ארוך. אבל תמיד מתמקדים בנושא אחד שצריך להתחיל איתו. אבל בעיניי הוא לא המרכז
יש עוד נושאים, אולי לא, הוא לא המרכז היחיד, יש עוד נושאים חשובים מאוד שקצת יותר קשה להעביר אותם, אבל הם משמעותיים מאוד. יש משנה מופיעה במסכת סוטה, הגמרא מביאה אותה גם כאן בסוף פרק חלק, מצטטת אותה. אומרת הגמרא כך, פה החלק הזה לא מצוטט, טוב. מה אומר תנא רבי נהוראי? אומר דור שבן דוד בא בו, נערים פני זקנים ילבינו, וזקנים יעמדו לפני נערים, ובת קמה באימה וקלה בחמותה ופני הדור כבן הכלב, כפני הכלב, ואין הבש מתבייש מאביו. תנא רבי נחמיה אומר דור שבן דוד בא בו, העזות תרבה, והיוקר יעוות, והגף ייתן פריו ועין ביוקר, ונהפכה כל המלכות למינות ואין מסייע. מה פה ממשיכה, אבל מה שרציתי לצטט ולא מופיע כאן, שהמשנה שם בסוטה אומרת, דור שבן דוד בא, בית הוועד יהפך לזנות. אומר שם רשי במקום, מה הכוונה בית הוועד יהפך לזנות? נראה לכם שבתי מדרש יהפכו למקומות כאלה? אומר רשי, לא. מתוך שלא ירצו ללמוד תורה, אז הבניינים של בתי המדרש יהיו נטושים, ובמקומות נטושים מתחילים לחיות בלילות אנשים מפוקפקים. אז בית הוועד, הכוונה זה הבניין עצמו, זה לא חלילה אנשים, אלא הבניין עצמו יהפך למקום שמתעסקים בו אנשים אינשי דלא מעלי בכל מיני פעולות שהם עושים. נראה לי שיש חידוש. בית הוועד עצמו יכול להפך לזנות. אדם מכניס בתוך הכיס שלו את כל תועבות העולם אל תוך בית המדרש. אל תוך החדר ממש. בלחיצת כפתור אחת הוא עובר מבית הוועד לבית זנות. נקודה. אין לזה הגדרה אחרת. בתוך הכיס שלו, תוך כדי שהוא יושב ללמוד גמרא, הוא בעצם מצוי בשני עולמות, בעולם של הישיבה ובעולם שהוא יכול לעבור אליו לו היה רוצה. מה ויל? זה קצת הבנה אחרת של המשנה הזאת. הדבר הזה הוא חלק מהניסיונות הקשים שיש לנו פה בעת המודרנית עם העולם שסביבנו. כיוון שהשקר אין לו רגליים, אלא אם כן מחזיקות אותו נקודות אמת. והרי יש נקודות אמת בכל מכשיר ומכשיר. יש צורך, יש קדמה, יש כל מיני תירוצים וסיבות שחלקם אמיתיות, שאנחנו יכולים לתת לעצמנו למה המכשירים האלה אולי יכולים להיות אצלנו, סליחה. אבל קודם כל צריך לקרוא לילד בשמו. בית הוועד הופך למקום אחר. מקומות שמתוועדים בהם חבורות חבורות לתורה, ליראת שמיים, אחר כך לומדים מסילת ישרים, ולומדים חובת התלמידים, ולומדים ספרי טהרה וקדושה. במקביל, באותו רגע, אתה נמצא עם משהו שמה הקשר בינו לבין הספר שאתה לומד? סתם מצד היושר שלך, עזוב, אף אחד לא מסתכל, אף אחד לא רואה, רק אתה והעולם שלך. איך אתה חי, סליחה על הביטוי הזה, בסכיזופרניה, בפיצול אישיות? איך אתה משלים שני דברים שאין ביניהם שום מגע? הרי כל זמן שאדם אוחז את השרץ להלכה, המקווה לא מתאם אותו, הוא לא ניתר. יש איזה מושגים שיש בתוכם סתירה פנימית, אלא אם כן אתה לא פה ולא פה, אתה חי באיזה עולם מדומיין. אבל אם אתה חי את הישיבה במושג שמעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו, ואתה שיושב כאן מולי ממשיך את
אברהם אבינו ואת יצחק ואת משה רבנו ואת מתן תורה ואת יהושע ואת מלכי ישראל ואת דוד עם כל ספר התהילים שלו, שכל הסבתות שלך באשכנז ובמרוקו הרתיחו את דמעותיהם על הספר הזה, ואתה חלק ממהלך גדול ואדיר שנמשך עד למעמד הר סיני, דרך רבינה ורבשי ורב ושמואל ועריף והרמב״ם והראש והרמ"א והבית יוסף והכוזרי והרמב״ם והמהר"ל, ואתה עומד בקצה. אתה מבין לאן אתה שייך? אתה מבין לאיזה גודל אתה שייך? את איזה מסורת אתה ממשיך? מה זה לקרוא להיות יושב בישיבה בארץ ישראל בסדרות? יש לך אחריות. שאל את עצמך בכנות, בינך לבינך כשאתה הולך לישון, הרמח"ל שאתה לומד את הספרים שלו היה מחזיק את המכשיר הזה כן או לא? הרמב"ן היה מחזיק אותו כן או לא? אז אתה חלק מהשרשרת או שהחלטת לייצר פה במה חדשה? האם אתה חלק ממעתיקי השמועה כמו שאומר הרמב"ם? אתה ממשיך את המסורת בישראל, אתה שייך אל גודל. אתה לא יכול להימלט לפינה הפרטית שלך ולבנות לך איזה בית חדש ולהגיד לא, אני לומד קצת תורה, אני גם זה וגם זה וגם זה וגם זה. אלו, להיות שייך אל התורה זה להיות שייך למשהו ענק, גדול, רחב, הרבה יותר מהמימדים של הכאן והעכשיו, של פרקי זמן המצומצמים שלנו. זה להיות שייך לנשמה של כלל ישראל לדורותיה. אתה מבין את האחריות שיש לך? הרי אתה תסתכל סביבך, תסתכל בעיר שאתה נמצא בה, תסתכל בבית ספר שהיית בו, כמה בחורי ישיבות יש לנו? כמה? שבחרו ללכת ולשבת וללמוד. האחריות שלך הרי היא כפולה ומכופלת. אז אתה צריך לשאול את עצמך שאלות מהות. אי אפשר שהמציאות כל היום רק תתגלגל, וכל מה שמקובל בחוץ יהיה מקובל בפנים, כל מה שלגיטימי מחוץ לכתלים האלה גם לגיטימי בפנים. ספר לכם סיפור. פעם פנו אליי חבר'ה בישיבה התיכונית, אני בישיבה התיכונית, לא מלמד בישיבה קטנה, ישיבה תיכונית, אמרו לי הרב, אפשר להביא לישיבה למוצאי שבת, ככה זמנים שאנחנו שאין בהם לימודים, לראות איזה סרט, סרט טוב, אין בו בעיות צניעות, כאילו אמרו לי משהו. שמעתי, אמרתי להם לא. אמרו לי למה? אמרתי לו, ישיבה זה לא מקום שרואים בו סרטים. אמרו לי, אבל אנחנו בינינו רואים את זה בבית. אמרתי להם, נכון, תשאירו בעולם מקום אחד שהוא קודש. קודש. זה שיכול להיות שמחוץ לישיבה יש עולם שלם שרותח מסביב, יכול להיות. יכול להיות שאנחנו גם נצא אליו מתישהו? יכול להיות. תשאיר אי אחד של שפיות, אחד, אחד, בכל המאה עשרים שנה שלך. כמה זמן אתה פה? 5, 8, 12 שנה, בעזרת השם. זה נגמר מתישהו. מתי יהיה לך געגועים למקום האחד שסימל בשבילך את הטהרה, את הקדושה, את השאיפה אל האידיאל, לדעת שיש מקום כזה שפעם אחת כשאני ארצה מקווה בחיים שלי, אחרי שאני שנים לא יודע מה יהיה להתגלגל בעבודות וזה, אני אגיד יאללה, עכשיו חודש אחד, תן לי משהו לנשום. אתה מגיע לישיבה, אין פיפ פיפ, פיפ פיפ, וואטסאפ, פה, שם, הפחות דעת, תקוטם את הרמגול הזה, יש לך הודעה, שקט קצת, תן ללמוד תורה. תן לשקוע פנימה, לא רק במובן הטכני, בטהרה של המקווה. תן לי להגיע למקום אחד בעולם שאני יודע שאנשים בו שייכים אל האידיאל, אל הערך האמיתי, לא אל המצבי ביניים ואפשר ככה וככה ובעצם וזה, ולא אל התרצנות. מקום אחד, אמרתי להם, תשאירו אותו, מקום אחד, פינה אחת בעולם, תשאירו אותה בלי סרטים, תשאירו אותה בלי עולמות שאתם מביאים מבחוץ. אני אשתדל להסביר לכם, אם יהיה פה מקום אחד טהור,
יהיה לנו גם הרבה יותר קל כשאנחנו יוצאים החוצה להתמודד עם העולם בחוץ. אבל אם הכל מעובב, אמרתי להם, אז מה עשינו? אז מה ההבדל בין ישיבה לבין לא ישיבה? אמרתי להם, אי אחד, אי של שפיות, תשאירו. יחזור אם אני אספיק למושג הזה, שהוא לא נקרא רק ישיבה, הוא נקרא ישיבתיות. בעיניי, שם תמים הכל. הדבר השני, באותו נושא, נראה לי כל כך פשוט, לא כל כך מבין מה אני צריך לחזור עליו. חז"ל התכוונו למה שהם אומרים. הכירו את הטבע האנושי. חיה אומר לנו בבבו, שני דברים של החבר נאמרו בעשרת הדיברות שאסור לנו לחמוד. פעם אחת לא כתוב לא תחמוד אשת רעך, ופעם אחת האיסור לחמוד הוא על מה? לא תחמוד שרו, חמורו וכל אשר לרעך. ממון, נכון? שני דברים של החבר אסור לנו לקחת. הוא היה ברור, היה. ובכל זאת, חז"ל אסרו עלינו, התורה, את הייחוד רק עם האישה של החבר. לא אסרו עלינו להתייחד עם הכסף של החבר. למה? למה? אולי תחמוד אותו. כי אין אפוטרופוס לעריות. ואני רוצה להגיד לכם, זה כולל גם את מי שנותן פה את הדרשה. אין אפוטרופוס לעריות. אין. אף אחד שלא יבלף על עצמו, לא יעבוד על עצמו, שלא ייתן לעצמו מיצגי שווא, שלא ידמיין. אין דבר כזה. הרי אני לא הודיע לכם, מחקרים, לא צריך את המחקרים בשביל זה. 100%, 100% מהאנשים שיש להם סמארטפונים נפלו בתואבות. לא 98, לא 97, 100. לפי הקריטריונים שלהם. זה בכלל לא שאלה. זה כל כך נורמלי שתיפול. חז"ל אמרו, אין אפוטרופוס לעריות. מה אתה חושב שאתה יכול לעמוד כנגד זה? מה אתה חושב שכנגד תעשייה של 64 מיליארד דולר בשנה, שמנסה להכניס לך את כל התועבות של העולם, יש לך סיכוי בכלל? אתה יודע כמה פסיכולוגיה מושקעת בזה? אתה יודע כמה תובנות, כמה סרטים, כמה ראש עומד כדי להכניס את הדבר הזה? העיקר זה הכסף, זה לא בשביל להכשיל אותך. את הכסף, אם הם משקיעים 64 מיליארד, הם כנראה מרוויחים יותר. אין אפוטרופוס לעריות, כל כך פשוט. וקצת נראה לי שאולי מה צריך להתחדד פה במידות הנפש זה הענווה בפני דברי חז"ל. לא, חז"ל אמרו את זה, תשמע, זה על החבר'ה בחוץ. אני חזק, אני תותח, אני רציני, אני, זה לא יקרה לי. לא, כי הם דיברו באוקים תשה, אבל אני כבר יודע ומכיר ו... אדוני, טיפה ענווה יש לך? מה אתה משתחצן? מי אתה? מה, כתבת את הרמב"ן על התורה? מה, אתה רש"י? אתה כולה בחור חביב שבא ללמוד תורה. אז אליך כיוונו כשאמרו אין אפוטרופוס. ואם תהיה לך ענווה אמיתית לשמוע את דברי חז"ל לא רק באוזניים אלא בלב, להפנים אותה פנימה ולדעת שכן, גם אני צריך מחסומים, אני צריך סייגים, כי ככה זה יצר לב האדם. דוגמה, יש לנו משפחת נמבורג, קרובי משפחה בתל אביב, מזמינים אותנו, הם כבר יודעים, הם לא דתיים. אמרתי להם, אנחנו בקיץ לא מגיעים. שאלו אותי הפעם הראשונה, למה? אמרתי להם, מה עם שמירת העיניים של הילדים שלי? זה לא ערך? עכשיו האישה שמה היא כל כך ישרה, היא אומרת לי,
ברור שאתה לא יכול לבוא לפה בקיץ. ברור. זה לא מקום בשבילכם. חוף הים מגיע למרכז העיר. אין לך מה לעשות פה. ברור. הם לא מאמינים בעולם הערכים האלה, אבל הם מאוד מבינים על מה אני מדבר. אנחנו יש לנו תירוצים. או, אני אלך מפה. אתה ישר, אתה ישר. יש דבר כזה שנקרא שמירת העיניים. יש דבר כזה שנקרא עולם של צניעות, עולם של טהרה. למה אתה משחק איתו? אתה לא מבין שזה מפיל אותך לדיוטות הכי ממוחות? בשביל מה? בשביל שתוכל להתקשר? בשביל מה? מה עומד מול מה? בשביל שתוכל להתקשר? סליחה, אולי נשמע פה בדיחה. אתה יודע שאתה יכול ללכת מהבית מדרש שתי דקות, יש פה משרד עם טלפון. קווי, אתה יכול להתקשר. אז לא תעשה חשבון למה אתה צריך את זה, באמת. מה הצורך ומה הקליפה? וכמה קליפה יש לך על נקודת האמת, ואתה לא שם לב בכלל, כי זה החיים, ולשם הם מושכים, וזה הנורמליות, וזה כבר כל כך פרץ, וזה כבר כל כך חלק מאיתנו, שאין על מה לדבר. ואז אתה מגיע לדבר, בכלל לא מבינים מה אתה, כאילו מאיפה נפלת עלינו, מה אתה מהדור הקודם, אתה מהמאה הקודמת, מאיפה באת? בזמנו כשהמכשירים האלה עוד לא היו, והאינטרנט פרץ לעולם, הייתה פסיקה בבני ברק של הרב ווזנר, רב חיים קניאבסקי, ואחריה הרב יעקב אריאל, ועוד רבנים, זוהים לציבור שלנו שלא נחשוב שזה רק החרדים שהם חשוכים, להתייחס לאינטרנט, דיני אינטרנט כמו ייחוד. כמו ייחוד. כמו שאסור לך להתייחד לבד עם אישה בתנאים מסוימים, אסור לך להתייחד לבד עם אינטרנט פתוח בתנאים מסוימים. למה? למה הם היו כאלה חכמולוגים? לשאליהם הגיעו כל הסיפורים של מה קרה כתוצאה מהייחוד הזה. אליהם הגיעו ההתפרקויות של הבתים והחינוך של הילדים ועוד כל מיני מראים בישין. סיפור. זה היה לפני למעלה מ-10 שנים. ואני התוודעתי פעם ראשונה למושג הזה שנקרא אינטרנט, לא ידענו עליו, כאילו זה לא היה ידוע ברבים. ואחרי שהבנתי מה זה אומר, אמרתי, טוב, לפני היציאה לחופש הגדול, הייתי רם שביעית בישיבה תיכונית, אמרתי, אני אעשה לחבר'ה שיחה, ואני אסביר להם שיש בדבר הזה הרבה מכשולות, ומי שרוצה לעבור את החופש הגדול בטהרה ובקדושה ולחזור לישיבה כמו בן אדם עם היכולת להמשיך ללמוד ולשרוד, אז שיזהר בפני הדבר הזה. טוב, גמרתי את השיחה, אני אומר לאשתי, כולם יצאו מהבית, איזה 12:15 בלילה, אני אומר לאשתי, חכי, אנחנו לא הולכים לישון, בוא נשתה פה כוס קפה, נראה לי שיבואו פה עוד חבר'ה לדבר איתי ביחידות. טוב, עוברות 10 דקות, דפיקה בדלת, אפשר לדבר איתך? אמרתי לה, כן. שאלנו על הספה, דיברנו, כן, טוב, בסדר, שכוח, נתתי לו טיפים, התחזקות, מה עושים? הוא יצא, אחרי עוד 10 דקות, עוד פעם דפיקות בדלת, הגיע מספר 2. אמרתי לו, מה? אני לא בקשר לשיחה על האינטרנט, אז אני יכול לשתף אותך במשהו. אמרתי לו, כן, בבקשה. כוס קפה, דיברנו, מספר 2. ואז, אני כבר חשבתי שזה סיסטם, דפיקות בדלת. אני פותח את הדלת, כמעט התעלפתי. אם היו לי בכיתה 3 צדיקים, אז הוא היה אחד מהם. אמרתי לו, גם אתה? הוא עושה לי. תראו, טוב, כנס, תסביר לי מה קורה. אז הוא אמר לי, אמרתי לו, אבל למה יש לך את זה בבית? הוא
אומר, אבא שלי צריך את זה לתורכי עבודה. אמרתי לו, וזה רשת, וזה בתוך הבית, בתוך המחשבים. וכשאני הולך בלילה לישון לבד בחדר, ויש לי מחשב, אז אני, האינטרנט פתוח, ואני נופל. אחרי יומיים הרמתי טלפון לאבא שלו. אמרתי לו, שלום, מדבר פלוני אלמוני, הרב של הבן שלך. אומר לי, כן, שלום עליכם, תמיד שמע דברים טובים, היה לי כל השנים, אתה תשמע, הבן שלך נופל באינטרנט. הייתה שתיקה, אומר לי, תחיל לתקוף אותי, מאיפה אתה יודע? אמרתי לו, הוא אמר לי. אז הוא אומר לי, למה הוא לא אמר לי? אמרתי לו, בוא נחשוב ביחד, אולי הוא מתבייש. אז הוא שתק, אז הוא שואל אותי עוד פעם, מאיפה אתה יודע? הוא לא, הוא היה לזה הכחשה. אמרתי לו, תשמע, עשיתי שיחה על האינטרנט, והוא דפק אצלי בבית אחר כך, ודיברנו, דיברנו ארוכות. אז הוא היה ישר. הוא אומר לי, מה אתה מייעץ לי? מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר לי, אני חייב את זה לצורכי עבודה. חייב את המחשב, אני מחובר, הוא יש לו איזה משהו עסקים. אמרתי לו, תגיד לי, אני לא יודע לתת לך פתרונות, כי אני לא, זה נושאים שאני לא מבין בהם. אמרתי לו, אבל אני אתן לך משל. אם היית חוקר במכון ויצמן, והיו אומרים לך שאתה חייב להביא ציאניד, אתם יודעים מה זה ציאניד? שמעתם על זה? זה חומר רעיל, אולי הכי רעיל שיש. אדם שאוכל כמות מסוימת בתוך 7 שניות הוא לא בעולם. אמרתי לו, היו אומרים לך להביא ציאניד הביתה לצורכי מחקר. מה היית עושה? היית חייב לצורכי עבודה. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? הייתי בונה כספת בחדר שינה שלי ושל אשתי, והייתי מועל את זה, והייתי אני היחיד שיודע את הסיסמה, והוא נותן לי שם פירוט. אמרתי לו, בכבוד, יש לך ציאניד בבית. אומר לי, אבל איך זה יכול להיות? מתי הוא? אמרתי לו, תקשיב, כשאתה רואה שיש שם מחשב פועל ככה באור מתחת לדלת בשעה 2:00 בבוקר, הרי אני להודיע לך שהוא לא רואה את חתונת הרב מילולב עם הרב מאמשינוב, וגם לא סרט טבע. זה לא מה שהוא רואה. מאז עברו עלינו כאלה נהרות, כאלה נהרות, נראה לי שרוב יושבי בית המדרש הזה יודעים את מה שאני אומר הרבה יותר מבפנים ממה שאני יודע. מעולם לא היה לי אייפון. אני אגיד לכם רק באופן מעשי, אשתי יצרה לצורכי לימודים אינטרנט בבית. אמרתי לה, תקשיבו, אני לא יודע את הסיסמה. לא רוצה, לא חצי סיסמה, לא רבע סיסמה, כי את הסיסמה, אל תגלי לי אותה. אומרת לי, מה קרה? אמרתי לה, חז"ל אמרו שאין אפוטרופוס לעריות. זה כולל גם אותי. זה כולל אותי. אין אני יודע את זה, זה רציני, זה אמיתי. לא רוצה את הדבר הזה. ואל תביאנו, הרי אתה אומר כל בוקר, ואל תביאנו לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. ביזיון זה לא רק שאנשים אחרים יתפסו אותך. ביזיון זה כנגד העמדה שלך. אתה בחור ישיבה בישראל, אדם אציל נפש עם מידות טובות, שואף לצילה בדבקות, ללמוד ברצינות, לסיים מסכתות, לדעת הלכה, ללמד חילוניים, לראות הוראה בעזרת השם בישראל, לשבת שנים בישיבה, לקדש את חייך, לבנות בית על קדושה וטהרה. אל תביא את עצמך לידי ביזיון. בינך לבין עצמך. תתרומה מזה. הדבר הזה מאוד מסביר למה גדולי ישראל קבעו דיני אינטרנט פתוח כמו דיני ייחוד. זה משהו אמיתי, משהו עמוק, דווקא בגלל שאתה בריא, דווקא בגלל שאתה בריא והמערכות שלך עובדות כמו שצריך, אז אמרו לך חז"ל, יש בך כוחות כאלה שלא טוב להם להיפגש עם התכנים האלה. זה לא טוב, זה לא מוביל אותך למקומות חיוביים. אולי קצת בדבר שהוא יותר ברוח, יש פסקה ברב ביחס ל... באיגרת ברב קוק, באיגרת שקשורה לבריאת העולם. אני אומר את התמצית של הדברים,
שלא תמיד התקדמות טכנולוגית היא דבר טוב. יש פה שתי צדדים. יש פה את ההתקדמות עצמה ויש בה את הכוחות המקבלים. אני אתן את המשל שהרב קוק נותן שם. הוא אומר, אם הידיעה שאנחנו יודעים היום שכל כדור הארץ הוא עגול, בסדר? ואנחנו עומדים על הקליפה שלו, כדור הארץ מסתובב, נכון? אם הידיעה הזאת הייתה מגיעה לעולם 500 שנה לפני שגילו אותה, אנשים היו יוצאים משוגעים. כי אם הם לא גילו את כוח המשיכה, והייתה להם ידיעה שהעולם הוא עולם עגול, ואנחנו עומדים על הקליפה שלו, וכאילו בסיטואציות מסוימות אנחנו הפוכים, מה שנקרא, יכולים ליפול אל החלל, אנשים היו קושרים את עצמם בחבל סנפלינג כל היום אל המיטה, אל ברזלים, אל אבנים, כדי לא לעוף. אבל אחרי שהעולם גילה שיש כוח המשיכה שמושך את הכל פנימה, כמו מגנט, אז אפשר גם להכיר שהעולם הוא עגול, מסתובב, ואני לא צריך לחשוב שהעולם הוא כמו פלטה, או הוא נגמר מתישהו, כל מיני תובנות שהיו בעולם העתיק. יש עולם טכנולוגי שמתקדם, ולפעמים הוא מקדים את ההתפתחות המוסרית של האדם. מה זה מחולל, או למה הקדוש ברוך הוא מציב בפנינו את המשימה הזאת, אני לא יודע. אבל תדעו לכם שעולם טכנולוגי שמתקדם בלי שעולם מוסרי אדיר שיודע לעשות כנגדו גם תחבולות, אם הוא לא מתקדם, אז זה אוי ואבוי. למשל, אם חלילה תיפול פצצת אטום בידי אנשים שהם מושחתים מוסרית, אז זה יכול לעשות באנרגיה שיש בפצצה הזאת הרס אדיר. אם ייפול מכשיר כזה שמסוגל עם העוצמה שלו ליפול בידיים כמו פצצת אטום אצל אנשים שהם לא ערים אליו ולא יודעים מה זה אומר ולאן הוא יכול להנמיך אותם ולאיפה הוא יכול להפיל אותם ולאיזה שואל תחתיות, והם לא עושים תחבולות של מלחמה, ממילא הקרב עבוד. אתה בפנים, אתה שלו. לפעמים אתה מתגבר, אתה מתערב, אז אתה בוכה בלילות, עושה וידוי פה, שם, נוסע על קברי צדיקים, הולך למקווה יום, לילה, יום, לילה, לא יודע בדיוק מה, פרידה לתעניות, אוכל מפדיונות הבן, עושה כל מיני וורטים. יש דברים יותר פשוטים. תחליף מכשיר. תחסום אותו. בתחבולות תעשה לכם מלחמה. זה לא קטנות. אתה אדם חלש. שם חסמים. אתה לא אדם רציני שמתמודד באמת. לא. אתה אדם חלש שלא שם מחסמים. אבל אתה לא מזהה נכון את המלחמה שיש נגדך, ואתה נופל כל הזמן בחולשות שלך ועושה מהם אידיאלים. אני אדם שמודע לעולם שיש בי, ואני יודע שיש בי גם קטנות, ואני יודע שאני יכול ליפול, אז אני כל כך גיבור וכל כך עוצמתי שאני מראש מקיים את דברי חז"ל בתחבולות תעשה לך מלחמה, ושם לעצמי גדרות כמו שיש בכל התורה כולה, גדרות וסייגים כדי לא להגיע אל החטא. מה כל כך מסובך? זה כל כך הלך רוח ועולם חשיבה הלכתי לשים גדרות וסייגים ולהרחיק את עצמך מן הקיום ומן העבירה. למה כשזה מגיע לתוך העולמות שלנו כאילו הכל יתפרק ואין כלום? משה, אני אמור לי שיש ארוחת ערב ובתור ישיבה תיכונית אני יודע שעם הארוחות לא מתעסקים. עוד 5 דקות אז גמרתי את הנושא הראשון מתוך 7. האמת שלא גמרתי אותו, ואני אעצור פה. אני רוצה לתת לכם סיטואציה שהיא לא דמיונית, בסדר? אבל היא לצורכי המחשה בלבד. אדם נמצא בסיירת אגוז, נכנס לסג'אייה, והוא מקבל התראה מהמודיעין שב-40 דקות הקרובות בבית שבו הוא הציב את המערב אמורים להגיע 5 מחבלי חמאס. מי שימצמץ ראשון יצא בחיים. הדבר
שהוא עושה עכשיו, זה לוקח את כוחות הנפש שלו, ומרכז אותם בעינית של האמצעי ראיית לילה, מלביש נכון את האצבע על ההדק, מחזיק טוב את הנשק כמו שלימדו אותו ממש בתירונות, מחכה לסחיטת ההדק, הוא דרוך, הוא מרוכז. הוא מרוכז. פתאום הוא שומע, מה, יש לך הודעה? מה קשור עכשיו הודעה? שכחתי את הפלאפון דלוק. בוא נתייחס אליו. אני דרוך. אני נמצא במקום של משימה. אני מרוכז. יש לי משימה. כמות הפעמים שיוצא לי לראות אנשים שתוך כדי תפילה, תוך כדי לימוד, תוך כדי דיבור עם האישה שלהם, עונים לפלאפונים. מה זה הטירוף הזה? היה לי יום נישואים לפני שנה, מזל טוב, תודה רבה, קרוב אצלכם. יצאתי עם אשתי לכל ארוחת צהריים. פתאום היא אומרת לי, תסתכל. אמרתי, למה? תסתכל, עכשיו אנחנו ישבנו, דיברנו. שאתה, יש לך זמן לשב, לדבר, זה זמן איכות. אני מסתכל על המסעדה, אני נשפח מצחוק, זה המסעדה גלט, גלט מאדרין. ישבו במסעדה, חוץ מאיתנו, עוד 10 זוגות. אף אחד לא מדבר. ההוא חותך אבטיחים, והיא נמצאת באפליקציה של איפור. כולם אחד עם השני, הודעות, זה, עושים, משחקים, לא יודע מה. בונה, איפה אתם? איפה בניית בית שלכם? איפה הריכוז שלכם במה שאתם עושים? אני לא יודע, אנחנו בישיבה התיכונית שלנו, יש איסור להכניס מכשירים סלולריים לבית המדרש ולחדרי הכיתות. אתה בא לשם, זה לא, צריכים הרבה מלחמה, זה לא. אבל אתה בחור ישיבת הסדר, אתה בא ללמוד תורה, זרוק את המכשיר, 12 בלילה, תבוא, תראה אם מישהו חיפש אותך. מפני שכשהמכשיר נמצא לידך, גם אם הוא על מצב טיסה, וגם הוא על שקט, עכשיו אני רואה את זה על עצמי, אתה כבר לא מרוכז במה שאתה עושה. אין לי את המכשיר. אולי קיבלתי הודעה? לא, טוב. אחרי 4 דקות. אולי בכל זאת? גם לא. אתה לא בפנים. השחת הדעת, השחת הדעת העוצמתית שיש בה, בכל המכשירים האלה, עוד לפני שאלת האייפונים, לא האייפונים, אבל כשזה הולך ומתכנס לחברות וואטסאפ, לקבוצות וואטסאפ, ולא יודע מה, אני גמור בסיפור אחרון, אבל אני ממש לא מציתי את הנקודה הזאת. כי יש עוד שלב שני של מה קורה לנפש שלנו ומה היא אמורה לעשות בתור נפש של בחור ישיבה, זה כבר משהו שהוא יותר רוחני. סיפור אחרון ובזה אני אסיים. אמר לי חבר שהוא יש לו בת שנמצאת בגרעין תורני, הם הזמינו משפחה חוזרת בתשובה לשבת לאכול, והילד, היה להם ילד גדול, הם חזרו בתשובה כשילד גדול, הוא לא חזר איתם ביחד בתשובה, אבל הוא מכבד אותם. הוא כאילו בשבתות, הוא לא עונה לפלאפונים, הוא חי בבית. הוא אומר, הילד פתח את המכשיר במוצאי שבת, היו לו 5,000 הודעות. מקבוצות הוואטסאפ השונות שהוא חבר בהם. תחלקו 25 שעות, 5,000 ל-25 שעות, נו, יש לו חשבון מהיר, כמה? איך? 200, נכון? 200 הודעות בשעה. תחלקו שעה ל-60 דקות, כמה הודעות הוא מקבל בדקה? 3.3, נכון? כמה? כל כמה שניות, כולל הלילה, אדם מקבל הודעה. 3 שניות. נניח שמצבכם הוא פי
מאה טוב ממנו. אפשר ללמוד תורה כשכל רבע שעה אתה מוסך לאיזו הודעת וואטסאפ אחרת? אפשר להתרכז במשהו? אפשר להיות חדור במשימה? אפשר להיות שייך למעמד הר סיני? אפשר להיות שייך לגודל שעולם הישיבה תובע ממני, לרצון, לשאיפה, להתעלות, להיות מרוכז במה שאני עושה, להיות מחויב אליו, להיות כזה שאני מתרומם מעבר להסחות הדעת הבלתי פוסקות שיש לי, ואני פשוט מתרכז לשבוע, חודש, חודשיים, שלושה, חצי שנה, גומרים זמן חורף, יעשה כל אחד עם עצמו חשבון, כמה יכל להיות מרוכז ולהספיק ולהיות בפנים לולי כל הצחות הדעת האלה. אני פותח בדברים שלי, אני לא רגיל לדבר בפני בחורי ישיבות, אנשים שבאו להתעלות, לקדש את החיים שלהם, אבל נראה לי שדווקא בדור הזה האחריות שלנו הכללית היא כל כך עמוקה, כל כך יסודית אל מול כל מה שקורה בחוץ בכל הרמות, שאנחנו פשוט לא יכולים להזניח את עמדות השמירה שלנו. על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים, יומם ולילה לא ישבוטו. אנחנו שומרי חומות ירושלים, לא אלה רק עם הנשקים, נטורי קרפה, שומרי החומות ותלמידי החכמים ובחורי הישיבות. ואם יש פרצה בחומותיה של ירושלים עם הכותל ועם הרפורמים, אנחנו, מידינו מבוקש הדבר. אנחנו צריכים להתאמץ יותר על שקידתנו, על לימודנו, על הטהרה, על הקדושה, על שמירת העיניים, על שמירת הברית, על הרצון להיות מרוכז בתפילה, על הרצון ללמוד כמו שצריך. שנזכה בין הזמנים טוב.